ערב טוב. הערב אנחנו עם הקשר בין סידור המקרר להשמנה, בעיקר אצל אנשים עם הפרעות קשב, אבל לא רק. חשבתם פעם על הדרך שבה אתם מסדרים את המקרר? יש לכם שיטה או מה שיוצא אני מרוצה? במחקר שזכה בפרס בינלאומי על היותו פורץ דרך, התברר שאנשים עם הפרעות קשב סובלים פי 4 יותר מהפרעות אכילה ופי 2 יותר מהשמנה. דוקטור שירלי הרשקו לא עצרה במחקר עצמו ופיתחה שיטה פשוטה ומובנית שעוזרת לאנשים עם הפרעות קשב לצרוך תזונה מאוזנת ולא אימפולסיבית ולסגל הרגלים שהופכים לאורח חיים. הערב בפינת איכות חיים על שיטת תזונה קשובה. שלום לכולם, איזה כיף שבאתם, זה ממש לא מובן מאליו שהפרעת קשב היא ככה על הבמה מה שנקרא. כמה פעמים ביום אנחנו חושבים על אוכל? לא מעט, וזה קורה כל יום מחדש. עכשיו תכניסו למשוואה הזו גם הפרעת קשב, ותקבלו אחוזים גבוהים יותר של השמנה, הפרעות אכילה והרבה תסכול. הייתי מתעמלת אומנותית. בעצם יש לי את שני הפרעות הקשב, גם ההיפר וגם השקטה, ולא הצלחתי להתנהל עם האוכל, ובעצם פרשתי בגיל 21 בלי כלים להבין רגע איך עושים את זה. 3 פעמים במהלך החיים עליתי 10 קילו וירדתי. מצאתי את עצמי כאילו בתוך תוהו ובוהו. קשב זו בעצם היכולת שלנו להתמקד במשהו, אבל בלי להתאמץ. דוקטור שירלי הרשקו פיתחה שיטת תזונה ייחודית לאנשים עם הפרעות קשב. לאחר שהמחקר שלה זכה בפרס בינלאומי כפורץ דרך, היא הפכה אותו לשיטה שעזרה למאות אנשים להחזיר את השליטה על התזונה שלהם. אנשים עם הפרעות קשב הם אוכלים עם העיניים. מה שהם רואים הם אוכלים. וגם בצורה מאוד אימפולסיבית, גם הרבה יותר קשה להם לעצור את עצמם. מה שעושים עם המקרר זה מהנדסים אותו מחדש. דברים שאני יותר רוצה לאכול לנשנש, נגיד אולי כמו התמרים האלה, השקדים האלה, קצת תורמוסים לנשנש, כל דבר כזה מה שאני אוהבת, אני שמה יותר עם הפנים אליי, וגם רצוי שזה יהיה כזה בקופסאות שהן יותר שקופות, שאני גם אראה את האוכל, למשל הסלט, שאני אוכל לראות אותו, הסלט טונה פה. לא ראיתי באף מקרר את הירקות חשופים לעיניים בדלת המקרר. ירקות חשופים במקרר זה ממש בייסיק. בדרך כלל באמת אנשים שמים אותם פה במגירות הסודיות של המקרר, ככה אני קוראת לזה. אף אחד לא רואה את זה. ודווקא עוגה ודברים כאלו נמצאים במדף האמצעי, ואז אנחנו פותחים את המקרר, אנחנו רוצים לנשנש משהו, ומה שאנחנו רואים אנחנו אוכלים. ניצן ניסתה כל דיאטה אפשרית וכל המלצה של תזונאי, עד שמצאה את השיטה לסידור קופסאות האוכל ששינתה את חייה. הייתי אנורקסית לתקופה, הייתי עושות דיאטות מסוימות, הרבה מאבק של דימוי גוף ומשקל. נתקלתי בספר של שירלי, ובאמצע הספר יש את השיטה. אמרתי, את זה חיפשתי, אני מכינה קופסאות, אני עושה קניות בימי שני קבוע, היום במקרה גם יום שני, ובבוקר הייתי בקניות. ימי שלישי יש לי סדר קבוע לקופסאות, ופתאום עם השיטה הבנתי, רגע, אני חייבת סדר ואני אוכלת מה שבא לי, ואין לי יותר איסורים ולא מצפון, ואני מסדרת קופסאות בשלישי לכל השבוע, ואם בא לי לאכול יותר אני אוכל. שיטת תזונה קשובה מתחילה בסידור המקרר, כך שהאוכל מאוחסן בקופסאות שקופות וזמינות. את החלוקה אפשר לעשות בשתי גישות, לקופסאות אישיות בהן ארוחה מלאה, ליום העבודה לדוגמה, או לקופסאות משפחתיות, לארוחות שבבית. מה שחשוב הוא שהכל מוכן ואטרקטיבי ומחכה לחימום בלבד. לאנשים עם בעיות קשב יש בעיה בוויסות בגלל שיש להם ירידה ברמת דופמין, אותו מוליך עצבי שבעצם מאפשר לעשות את הזום, את הפוקוס. כי זה פשוט רואים מנשנשים. אם עכשיו הם ישבו בישיבה ויגישו מגש כזה של בורקסים, יהיה להם מאוד מאוד קשה לעצור את עצמם, הרבה יותר מאנשים שאין להם הפרעת קשב, כי האימפולסיביות זה חלק מהמאפיינים של הפרעת הקשב. קופסאות מסודרות, כמובן שקופות שרואים את האוכל, לא לסמוך על ילדי הקשב שהם עכשיו יבואו ויתחילו להכין לעצמם. הם יבואו, הם יפתחו את המקרר, מה יש, ואת זה הם יאכלו. מי פה בקהל בהרמת יד, כי אנחנו באמת הרבה אנשים, מרגיש או מרגישה שקשה לכם להתחיל פעולה. היא התחילה מקבוצת פייסבוק קטנה שמנתה 100 חברים, והיום היא על הבמות של זאפה
יפה, אחרי שפרסמה כבר 5 ספרים בנושא, 100 פרקים של פודקאסט מואזן, וקהילה שמונה כבר יותר מ-50,000 איש. גיליתי בעצם אוכלוסייה שחיה בתחושות של פספוס ושל תסכול ושל חוסר מוטיבציה. גם גיליתי שהיא סובלת יותר מהשמנה, יש פי 2 יותר סיכון להשמנה בהפרעת קשב, וגם יש פי 4 יותר סיכון להפרעות אכילה בהפרעת קשב. במחקר שלי רציתי לראות גם איך בדיוק הם אוכלים, וגם מה גורם להם לאכול ככה, ובעיקר מה יעזור להם פרקטית, איך אפשר לשנות את התמונה העגומה הזאת. כשאני הולכת לסופר, כל הדברים האדומים והצהובים קופצים לי בעיניים, ובטח שאני ארצה את הממתקים שליד הקופה. והכלל הזה נכון לכולם. הפיתויים שבסופר לא פוסחים על איש, זו שיטת שיווק, והיא עובדת. שמים את השבילים של החטיפים עם מחשבה שנהיה חייבים לעבור אליהם, גם אם המטרה שלנו היא ברוקולי. ממש, זה מאוד קשה לעצור, זה כמו עם המסכים שהם מושכים את העיניים שלנו וקשה לנו לא להסתכל, אותו דבר כאן, זה כל כך צבעוני, כל כך יפה, כל כך נגיש, שאני פשוט רוצה את השוקולד הזה עכשיו. בעצם אותה שיטת שיווק שאני נותנת בתזונה קשובה, של להבליט את הדברים הבריאים ולהצניע את הדברים הפחות בריאים, פה עושים הפוך. מדגישים את הדברים הלא בריאים, המלאי סוכר, עם המון צבעים, והדברים הבריאים, הטובים וגם הזולים, למטה, מוסתרים מאיתנו. רוצים שליטה על האוכל שלכם? הנה מה שאתם יכולים לעשות כבר עכשיו. סדרו את המקרר כך שתראו רק את המזון הבריא מול העיניים, הכינו מראש קופסאות אוכל שקופות לכל השבוע, ולסופר מגיעים שבעים ומודעים והולכים דוך לברוקולי. בהצלחה. התזונה הטובה ביותר לאנשים עם הפרעת קשב היא תזונה שמבוססת על מזון טבעי הרבה יותר, לא מעובד, כזה שיש בו גם חלבונים טובים, שומנים טובים, ויטמינים, מינרלים, כל מה שאנחנו צריכים, וזה אנחנו מוצאים במזון טבעי, מביצים, מדגים, מקטניות, מירקות ופירות בכמות גבוהה, אוכל שהוא הרבה יותר פרש, מכיל את כל מה שהמוח צריך לתפקוד הרבה יותר טוב ויציב. עולה לי דמעות שאני מדברת על זה. זה הפוך לגמרי מאיך שגדלתי. אז בעזרת השיטה של שירלי הבנתי רגע, אוקיי, בוא נקשיב לגוף. וזה ממש סידר לי, הסדר יומיומי, וזה זהב בחיים שלי. זה עוגנים שאני לא מוותרת עליהם. זה שינה לי את החיים מקצה לקצה.